שלום לכל הילדים המתוקים, היום נלמד על חנוכה. לפני 2000 שנה חי אנטיוכוס הרשע, שהיה נגד היהודים. זה יהודה המכבי, הוא היה גיבור, הוא נלחם נגד אנטיוכוס הרשע. אנטיוכוס לא רצה שהיהודים יעשו מצוות וילמדו תורה, לכן היהודים התחבאו במערות ושם למדו תורה. כאשר הרשעים התקרבו, הם הוציאו סביבונים והתחילו לשחק כדי לעבוד עליהם. יהודה המכבי וחיליו נלחמו נגד היוונים ואפילו ניצחו אותם. אחרי שניצחו את היוונים, רצו היהודים להדליק את המנורה, אבל לא היה להם שמן טהור. הם חיפשו ובדרך נס מצאו כד קטן של שמן טהור. הם הדליקו את המנורה והיה נס, ומעט שמן הספיק ל8 ימים. ועד היום אנחנו היהודים מדליקים את החנוכיה, כל אחד בביתו זכר לנס. הנה, השמש שוקעת, והגיע הזמן להדליק נרות חנוכה. הנה, יצאו הכוכבים, ואבא מדליק את נרות החנוכה. בואו נספור את הנרות. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. וזה השמש, כל הכבוד. עכשיו נשחק בסביבון. נון, גימל, נס גדול היה פה. קדימה, עכשיו אתם. נס גדול היה פה. זמן מבוך. זמן מבוך. תעזרו לסופגניה לצאת מהמבוך. תצעקו לה, לאן היא צריכה לזוז? קדימה! יפה, כל הכבוד לכם. וואו! יופי, עוד שנייה אתם מצליחים. הידעת, כל הכבוד. עכשיו בואו נכין סופגניות. נהוג להכין אותם בשמן, לזכר נס פח השמן. כדי להכין סופגניות צריכים קמח, שמן, חלב, ביצים, מלח וסוכר, וכמובן שמרים. מערבבים טוב טוב. ועכשיו נכניס לטיגון רותח. זהו, זה מוכן, קדימה, בוא נתחיל לאכול. עכשיו נלמד איך להכין לביבות. צריך קמח, שמן, בצל, מלח, ביצים, וכמובן תפוח אדמה. נכניס לשמן, נטגן אותם טוב טוב. זמן לאכול, רק תיזהרו, זה ממש רותח. עכשיו בוא נספור כמה מגני דוד יש בתמונה. ייי!